אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, החטא שלך כי שמעת לכל אשתך. מה החטא בזה? לשמוע בכל האישה? אם כן, אחד הפרשנים אומר, שמעת לקולה ולא שמעת לדבריה. כמה פעמים אנחנו מקשיבים לקול, אבל לא מנסים לראות איזה דברים יש מאחורי הקול. ילדים מגיעים הביתה מהבית ספר, איך היה? הכל בסדר. איך המורה? הכל בסדר. מה יש מאחורי הכל בסדר? פעמים הילד אפילו לא דובר אמת, משקר. מה יש מאחורי השקר הזה? יש חששות, יש פחדים. ממה? למה? למה זה לא מספיק בטוח? שתספר לי מה עובר עליך. ורבות הדוגמאות שיש כל ויש מאחורי זה את הדברים. אנחנו צריכים לקחת את האתגר ולנסות לראות איזה דברים יש מאחורי הכל. לאפשר לדברים לא להיות רחוקים מהכל. לאפשר שהסביבה תהיה מספיק נינוחה, מספיק בטוחה, על מנת שהכל לא יתפצל מהדברים. שהילדים יוכלו לבטא את הדברים בתוך הכל. זה האתגר שלנו, לחפש האם יש דברים נוספים, האם יש דברים מעבר. יש ילדים שיותר קל להם, יש ילדים שיותר קשה להם. בנוסף, האתגר העמוק הוא למצוא כמה שיותר רבדים, כמה שיותר עומקים בכל, לחפש את הדברים שנמצאים שם. אז שתהיה לנו שנה טובה ומבורכת.